שמכבי תל אביב דרסה את הפועל באר שבע 6-1, ואולי גם סימנה תחילת עונה בעייתית של הבאר שבעים. באר שבע של ברדה. ההגות של לופס גורמת לברדה לשנות קצת, בררו יכול לשחק גם כבלם שלישי, הצד השני 4-3-3 קבוע של רובי קין, שינויים הם רז שלמה במרכז ההגנה וקרצב. כבר נמצאת עם 50, כך שהיא גם רוצה לעשות את שלה ולהבטיח את המקום השלישי. יצאנו לדרך. מחזור ה-29 בליגת 1-0. בצד ימין נמצא גיא בדש. בדש הולך על ביתה בשמאל מרחוק, משפטי במקום. ניסיון יפה, מרחוק מאוד אפילו, 30 מטר. שמתחיל להתדבר שם מבחינה נשן מעבורי השאר. ממשיכים, בביצד על הפינה הרחוקה, זה יוצא לקר. סטויאנו, איזה יופי, אורח לדוידה, אבל הסמינה טיפה מחזיקה יותר בכדור, מתקרבת לרחבה, אבל עדיין לא מייצרת שום דבר באמת מסוכן. מילסון, עבר ימינה, שחר, בועט! זה היה האיום הכי מסוכן. רן זהבי, האם מכבי תל אביב תנצל את היתרון המספרי שלה? דוידה. הכדור מגיע למילסון. האם מילסון יסיים מחצית חלשה עם פעולה גדולה? מילסון, מילסון, אליאסי ודוידה עם החמצה שהוא לא ישכח הרבה זמן. כן, הקהל אומר דברו על השופט לדעתי. ברדה רץ לשופט, כולם באים בטענות, אבל הפועל באר שבע וגם מכבי תל אביב לשתי הזדמנויות טובות. עמית, עוד על הפועל באר שבע והמחצית שעברה עליה. כן, אז כפי שראינו היו חילופי דברים בין אליניב ברדה לרן זהבי בירידה למחצית. ברדה אומר לדוד זאדה, כדור טוב לדור פרץ שממשיך אותו. יופי של הנה שחר, דוידה איתו, שחר מעדיף לבד, וכמעט כובש. הכדור פוקע בעמוד, אחרי שהוא מוסט על ידי אחד משחקני באר שבע. כן, אנחנו רואים את הסיום, את הביתה, שהכדור מטה שם את אליאסי, שמתפלל שהכדור לא ייכנס, והקורה מצילה אותו, אבל זה התחיל מהנעת כדור פנטסטית, הרבה יותר תנועה בלי כדור, מה שגרם לדוד זאדה לצאת מעמדת המגן. סטויאנוב, לעמוד! או, זה היה קרוב. יש שם עבירה על מילסון. זה היה קרוב לשער יתרון של הפועל באר שבע. יוני סטויאנוב, מה אני אגיד לך, באמת חסר מזל, הוא עשה הכל בצורה מושלמת. בינתיים זהבי מוריד את הכדור לדור פרץ שמחזיר לו. כל עבד נכון לבאר שבע בהתקפה הזאת. טכניקה מושלמת. גורדנה, זה הקצב שאנחנו רוצים לראות. רוצים כדורים בשתי הרחבות כמה שיותר. הנה הדבעה והצלה וירטואוזית של משפטי, אינסטינקט חתולי. לא רק תחושה, גם עובדתית סטטיסטית, הכי הרבה חילוצים הערב, תחילת משחק. יופי של ערב לאיתנטיבי עד עכשיו. גנה. הכדור של באר שבע עכשיו זז יפה מרגל לרגל. שוב סטויאנוב נעצר אצל משפטי. כדור קשה ששנצב מגיע אליו, אבל לא מייצר עוצמה בנגיחה. זה מגיע לסבורית. הרבה שחקנים של מכבי תל אביב באזור הרחבה של באר שבע. סבורית, הקבעה טובה, דור פרץ לאמצע השער, ופרץ לא בכדי תופס את הראש, הוא יודע להבין את הכעס. הנה הקרן, משפטי נאבד את הכדור, ועכשיו איתו שם אם אין נבדק זה פנדל, ויש פנדל, יש פנדל, נבדל או לא אפשר לראות מהזווית הזאת. שם לו רגל בפרצוף, אי אפשר לבוא בטענות השתיקה. נושא העבירה אין ספק, העניין היחיד פה זה נושא הנבדל.
וואו. בורית הבין שהוא עשה פנדל, מהר מאוד, ומפה הוא רק מקווה שזה עוד יהיה, שזה יהיה נבדל. אנטוניו ספר מול משפטי שלקח היום כמה כדורים טובים. אבל את זה לא! 1-0 הפועל באר שבע! אנטוניו ספר! עם התשיעי שלו העונה, והשער הזה מגיע 10 דקות לפני הסיום, והמשמעות 7-0 בטבלה. דיברנו קודם על זה שעכשיו על העייפות של השחקנים, הטעויות. וזהו זה, זה נגמר. הפועל באר שבע מנצחת את מכבי תל אביב 1-0. שנה וחצי היא לא ניצחה את הצהובים. תראו את השמחה של ברדה, היא אומרת הכל. היכולת הייתה רחוקה מלהיות מבריקה, אבל הניצחון תמיד מתוק, בעיקר כשהוא קשה כל כך. למכבי תל אביב אומנם נשארת במקום הראשון, אבל היכולת ממש לא של מקום ראשון.